תניא יומי ליום זין במר חשוון. ממשיך האדמור הזה כן לבאר, בהמשך ישיר לשיעור הקודם, שבשיעור הקודם אמר האדמור הזה כן, שספירת המלכות של עולם האצילות היא כנגד התורה שבעל פה. כי ספירת המלכות מכונה בזוהר הקדוש מלכות פה. וזה רומז על התורה שבעל פה, והתורה שבעל פה היא כוללת משניות וברייתות שבגמרא, וגם כוללת הפוסקים שנמצא בשולחן ערוך וברמב״ם וכולי. וכאן האדמור הזה כן בא ליישב עוד קושייה שעלולה להיווצר מן ההסבר הזה. ולשון האדמור הזה כן, הוא מה שכתב האריזל, שהמשניות הן במלכות דיצירה. קודם אמרנו שהמלכות של עולם האצילות נקראת מלכות פה, אז זה כולל את התורה שבעל פה, והיא תורה אחת, גם תורת הנגלה, גם תורת הנסתר, הם נכללים תחת ההגדרה של עץ החיים, ולא עץ הדת טוב ורע. אז מה זה שהאריזל כותב שהמשניות, שזה בוודאי תורה שבעל פה, זה לא מתייחס למלכות של עולם האצילות, אלא למלכות של עולם היצירה, שהרבה למטה מעולם האצילות. אז מסביר אדמור הזה כן, את דברי האריזל, שהמשניות הן במלכות דיצירה, רוצה לומר לבוש מלכות דיצירה שנתלבשה בה מלכות דאצילות. זאת אומרת, באמת התורה שבעל פה היא במלכות של עולם האצילות, כמו שכתוב מלכות פה, שכנגד התורה שבעל פה, אבל מלכות של עולם האצילות באה ומתלבש במלכות של עולם היצירה. ואז מתגלה מתוך מלכות של עולם האצילות המשניות כפי שאנחנו מכירים אותם בעולם שלנו. ומלכות דיצירה, אומר אדמור הזה כן, נקרא, מכוונה מכונה, שפחה. כוונה שזה בטל למה שמלובש בה, שמקיימת הוראה שכביכול הגיע אליה. ולגבי מה נקרא שפחה, אומר אדמור הזה כן, לגבי מלכות דאצילות. מלכות של עולם האצילות היא נקראת גבירה, ומלכות של עולם היצירה נקרא שפחה. ועל זה יש את הפסוק, שפחה כי תירש גבירתה. ואיך נקרא מלכות של עולם הבריאה, אומר אדמור הזה כן, ומלכות דבריאה נקרא אמה. כלומר, יש שפחה, מעל שפחה יש אמה, שזה מלכות של עולם היציר, הבריאה, ומעל אמה יש גבירה. גבירה זה מלכות של עולם האצילות. ממשיך האדמור הזה כן, ותדע, יש ראיה שיש הבדל בין כמו שזה נמצא למעלה בעולם האצילות, ובין כמו שזה מתלבש. מה הראיה? אומר אדמור הזה כן, ממה שכתב האריזל, דמקרא, הכוונה שמקרא, דהיינו, תורה שבכתב הוא בעשייה, בעולם העשייה. והרי מפורש בזוהר ובכתבי האריזל עצמו, מקומות אין מספר שהיא תפארת. רואים שתורת הנגלה משויכת לספירת התפארת. שהוא זעיר אנפין, תפארת מכונה בשם זעיר אנפין, שכנגד המידות, תפארת היא כללות המידות, חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד, יסוד. ואיזה זעיר אנפין? זעיר אנפין דאצילות, שזה אפילו יותר גבוה ממלכות של עולם האצילות. אמרנו שמלכות של עולם האצילות זה מלכות פה, כנגד התורה שבעל פה. אם כן, רואים שהתורה שבכתב היא במדרגה יותר גבוהה, היא בתפארת שלמעלה ממלכות. זה זעיר אנפין. אז איך אומרים, ומפורש בזוהר, בכתבי האריזל, שהוא כותב שם שהמקרא, תורה שבכתב, זה בעולם העשייה. זה לכאורה סתירה למה שראינו בכתבי האריזל עצמו ובזוהר, במקום אחר, שתורה שבכתב היא יותר גבוהה במדרגתה מהתורה שבעל פה. היינו בעולם האצילות שלמעלה, מעלה, מעלה מעולם העשייה. אז ליישב את זה על דרך כמו שישבנו קודם, אומר אדמור הזה כן, אלא שמתלבשת בעשייה. כוונה תורת
הנגלה כפי שהיא מתגלית בתורה שבכתב, אז היא יורדת מספירת התפארת של עולם האצילות, ששם שורשה, והיא מתלבשת בעולם העשייה, למטה-מטה מעולמות בריאה ויצירה. וכן הוא בהדיה, אומר ככה גם מפורש, בספר הכוונות של האריזל, שמקרא ומשנה ותלמוד וקבלה, כולם בעולם האצילות, באצילות. אלא שמקרא מתלבש עד עשייה, בגלל שכוחו רב, אז ספירת התפארת של עולם האצילות יורדת ומצליחה לבקוע את כל העלמות מעולם האצילות, דרך עולם הבריאה, דרך עולם היצירה, והיא מגיעה עד עולם העשייה ומתלבשת שם, ומתבטאת שם. ומשנה, שזה קשור למלכות של עולם האצילות, אז זה בוקע את הבריאה וזה מתלבש עד עולם היצירה, עד מלכות של יצירה. ותלמוד זה מתלבש בבריאה, בעולם הבריאה. עד כאן שיעור התניא היומי.